נאמר בתורה, ועשית ככל אשר יורוך. אפילו אומרים לך, שמאל שהוא ימין, ולמי ששמאל תקשיב להם. כוח התורה פירושו הוא, מתבטלים לגמרי לקדוש ברוך הוא. אפילו אם אתה לא מבין את זה, נראה לך שהוא אומר שמאל, אבל הוא אומר לך ימין, תקשיב לו. אין שכל שלנו, אני מבין, הוא מבין. לי יש דעת תורה, זה לא נכון. דעת תורה יש לאלה שעמלים בתורה, וכל חפציהם הוא להבין מה שכתוב פה, הם מקבלים דעת תורה. והם אומרים לנו להצביע ג'.